קוראים לי עידו שפיטלניק. אני המנצח והמנהל מוזיקלי של תזמורת הרחוב הירושלמית. הקמתי אותה לפני כ-4 שנים. תזמורת הרחוב היא תזמורת קלאסית לכל דבר. זאת אומרת, אין איזה הבדל מהותי בינה לבין תזמורת קלאסית אחרת, חוץ מזה שאנחנו מנגנים בחללים אלטרנטיביים או ברחוב, שהמטרה שלנו לתת לאנשים נוספים אפשרות להיכנס למקום הזה שנקרא מוזיקה קלאסית. והדרך שלנו לעשות את זה, זה בעצם להוציא את זה מעולם הקונצרטים ולשים את זה באיזשהו קונטקסט יותר laid back. קודם כל צריכים למצוא לוקיישנים. לפעמים זה בא מהחלל, זאת אומרת, מוצאים איזשהו חלל שהוא ממש מגניב ואומרים מה יכול להיות מגניב לנגן שם, ולפעמים יש יצירה שאתה אומר, וואה, אני רוצה לנגן את היצירה הזאת, איזה אקוסטיקה מתאימה לזה, איזה חלל, איזה קונטקסט. צריך לשים את זה על הדף ולנסות עם זה לגייס איזשהם תקציבים, איזשהם הזדמנויות לתזמורת. צריך לתאם את כל הנגנים, לסגור, לפעמים צריך מפיקים חיצוניים כדי לבדוק שיש ביטוח. ואז הדובדבן שבקצפת זה לעשות את החזרות וקונצרט. זה ממש שטויות. אתה צוחק, אבל יש לנו מחרוזת שירי ביונסה, כאילו, לתזמורת. זה לא כזה אאוט. אני שואל את עצמי, יש לי תתווים בתיק? מותר לי להיות עם ידיים בכיסים? זה בסדר? סבבה. קודם כל זה חשוב לי מאוד, כאילו ברמה האישית. אני מאוד אוהב מוזיקה קלאסית. ואני חושב שיש הרבה אנשים שלא יודעים אם הם אוהבים מוזיקה קלאסית או לא. פשוט כי לא היה להם את ההזדמנות הבלתי אמצעית הזאת להיפגש איתה. לגרום לכמה אנשים בכל קונצרט קצת להתעניין, קצת להרגיש יותר שזה שלהם, זה סינות שלנו. בעצם העיר זה הפלטה שלך. הכל נובע מהחללים שהיא מציעה, מהאפשרויות שנפתחות מהחללים, מהאקוסטיקות שאנחנו מוציאים. זה סוג של דרך ברמה אישית, כאילו, בשבילי להרגיש חיבור. השאלה היא לא מה קשה, השאלה היא איפה זה רלוונטי. אני חושב שירושלים צריכה את זה. יש משהו בירושלים שיש בה צמה לדבר הזה, אני מרגיש, ויש בה פתיחות לעניין הזה, ובאמת צורך אמיתי. אני אין לי תלונות, אני חושב שאחלה פה, כאילו, אני מרגיש שדברים הולכים טוב, טפו, טפו, טפו.